אנחנו הולכים ונוגעים עם אצבע שבורה, אנחנו נוגעים עם אצבע שבורה, מראים כל דבר לא טוב. מה לא טוב? הכל טוב. הכל טוב, אתה תבין שטוב. כשאתה תבין שטוב ואתה תבין להצביע, אמרתי לכם מה אומר רבנו בחיה. הוא אומר, יש אנשים שהם כמו זבוב. תראו את הגוף שלנו, ברוך השם, שתבח שם עולד, גוף שלם, תודה לשם. אבל יש לפעמים איזה פיצעון כזה קטן יושב פה. תראו את הזבוב, איזה אלוף עינה על אבא שלו זה. איך הוא יודע מכל הגוף למצוא לך בדיוק איפה הפצע, והוא בא שלך. מה שמך, לך, כואב לי, לך, לך! את כל הגוף הוא לא, בדיוק לפה הגיע, מה שכי ידעתם בדיוק נכון פה, גם יצר. הוא יעזוב את כל הטוב שיש בכל, איפה בדיוק נקודה, על המלח, על הפצעים, על המלח. מלח על הפצעים יסים. נראה לך לפעמים אתה לא טוב. למה העבודה שלו זה נייאש אותך? אומר שהתייאשת? איך אמרנו, מה אומר הרמב"ם? גוף חזק! נפש חלשה! חולה מת! רבותיי, יש חולה הנפש. חולה הנפשות, אומר הרמב"ם, זה בעלי חטאים. מי שיהיה לו נפש חלשה בעבודת השם, לא יאמין בעצמו, רבותיי, יכול להיות לו גוף בריא. מה זה גוף בריא? מצוות מלא. פום, יפול. יכול להיות אחד הגוף שלו חלש, מבחינת מצוות הוא אפס. הוא רק מתחיל את הדרך. אבל יש לו נפש חזקה. הוא לא מתייאש, הוא הולך על כל הקופה, הוא נופל וקם. חבר'ה, זה יכול להצליח יותר מהצדיק הכי גדול. אתם יודעים למה? הוא חר בי, לא רואה בעיניים. נפל, קם, פצוע, שם את היד, ממשיך לרוץ עם היד, ככה. מכירים את אלה? שמעתם על דאדו? שמעתם על לוחמים? היה לו חור בתוך הגרון, בקנה הנשימה. הוא שם פה, עכשיו הוא לא יכול לנשום, בורח לו אוויר. אז הוא שם פה אצבע, סותם את החור, נושם ורץ ויורה עם היד השנייה. זה לוחם. אחד שורה בעיניים. עד טיפת דם אחרונה. זה נקרא לוחם. לא, לא, הוא לא רואה בעיניים, הוא נלחם. זה לוחם.